עכשיו, אני אגיד לכם מה קורה. שר התקשורת החדש, איוב קרא, הוא מונה לתפקיד ביום ראשון. ביום שני סיכמנו עם הנשף שהוא יבוא להתארח, להתראיין אצלנו כאן בתוכנית. באמת, היו כולם כבר בתוכנית, חברי הכנסת, השרים הכי חשובים, נשיאים היו אצלנו באולפן. ראש הממשלה, ראש הממשלה יש רק אחד, כבר המון שנים, אז היה רק אחד. אצלנו באולפן, כולם מגיעים, נכון? ורוצים לבוא הנה, ואנחנו מדברים עם כולם, והוגנים עם כולם, וקבענו עם השר איוב קרא. ואז ערב החג, ערב שבועות, ביום שלישי, קיבלתי טלפון, והסתבר שאיוב קרא הוא לא יוכל להגיע, כי כמו שאמר הדובר שלו, ירון, נכנס לו ביקור של משלחת אתיופים, והוא יהיה בדיונים אסטרטגיים ביום שישי בצהריים. עם האתיופים? בשישי? זה מה שהוא אמר. מי, ירון? כן. ירון. ירון, דיברת עם ביבי. ירון, הוא יושב איתך מסתלבט עם איוב. לא יודע מה הייתה הסיבה. אמרתי לירון, זה לא נהוג להבריז ככה לתוכנית שלנו, אבל אם אתם רוצים, בואו לפחות תבואו עם תירוץ קצת יותר טוב מדיונים אסטרטגיים לקראת ביקור המשלחת. עברה שעה, דיברתי עם יועצת נוספת בשם שירלי, שאמרה, אין בעיה, השר יבוא, אבל אני רוצה לערוך את הרעיון יחד איתך. שירלי. שירלי. עכשיו זה ביבי בכל אישה. לא יודע. שירלי. לא יודע. זה מה שהיה בשיחה. זרוק לי שם, שירלי. שירלי. היות שאני צופה סיכוי קטן שמה שאני אומר עכשיו הוא יהווה בסיס לדיון משפטי, חשוב לי מאוד להגיד, מבחינתי זאת הייתה שירלי. הסברתי לשירלי, שאני לא יודע מה בדיוק התוכניות של שר התקשורת החדש, אבל בינתיים עדיין אנחנו עורכים לבד את התוכנית בלי עזרה של משרד התקשורת. שירלי אמרה, בסדר, הוא יבוא. הוא בא, אז הוא בא. אז הוא בא. אז זהו שלא. מה זאת אומרת? 5 דקות לפני שנכנסתי לאולפן, כשכל הקהל כבר בפנים, קיבלתי טלפון מאדם נוסף, הציג את עצמו בשם יחיאל. איך, מי? הכל הוא אותו קול, נכון? זה אולי כבר. אבל ידיים ידי. ביבי. יחיאל הציג את עצמו בתור דובר משרד התקשורת, והוא אמר שהשר לא יבוא לרעיון, כי, ואני מצטט, לא בא לו. לא, לא, לא. לא, לא. אז אני הבנתי שלא בא לו. הוא אמר שהשר לא מרגיש טוב. עכשיו, יכול להיות שהשר הוא באמת לא מרגיש טוב, ואנחנו מאחלים לו שירגיש מצוין תמיד. זה רק לא נהוג לעשות את זה 30 שניות לפני צילומים של תוכנית טלוויזיה. הוא לא שחקן שם, הוא לא יודע שלא מבריזים אם לא מרגישים אותם, נכון, רמי? דרוזים לא מבריזים, זה... יש להם את הסטיקר הזה. נכון. אם דרוזים לא מבריזים. אז ממש, זה קרה כשהקהל כבר היה באולפן, ואנחנו עמדנו בחוץ, ואתם יודעים, יש לנו תוכנית, ואנחנו... מקצוענים. יש לנו אחריות, אנחנו כן מקצוענים. וגם יש שאלות שצריכות להישאל השבוע. עידו, הוא כמובן הציע את הפתרון הברור, כשהוא שמע שאיוב קרא לא מגיע, וזה... מה עם צחי הנגבי? בדיוק. אבל אני לא הרגשתי נעים. לעשות את הטלפון שביבי עשה לאיוב קרא ואמר לו, עזוב, תחליף את צחי הנגבי, לעשות את צחי, תחליף את איוב קרא. כי צריך לזכור שאיוב קרא, היו לו נעליים גדולות מאוד למלא, של צחי הנגבי, והיה קשה מאוד למלא אותן, כי ביבי הוא עדיין בתוך הנעליים האלה עצמם. אז אני אגיד לכם מה נעשה. כי זה קרה לנו פעם בעבר, בגלגול קודם של התוכנית, שדני אילון, סגן שר החוץ, בדיוק אחרי שהוא רב עם השגריר הטורקי, הוא הבריז מהתוכנית ממש דקות לפני שהתחלנו לצלם, ואז ראיינו במקומו רחת לקום. אני רק חשבתי שאתה מדבר על הגלגול הקודם, וגם אצל הדרוזים, גלגול שלו. זה עובר, אז אולי הוא יגיע בתור רחת לקום. לא הגלגול, לא יגיע בתור. אז היום במקום את איוב קרא, שביבי שם אותו במשרד התקשורת, בשביל שיעשה מה שביבי אומר לו, אני ביקשתי מאחד המפיקים להביא מאחורי הקלעים עציץ. לצורך העניין, אנחנו פשוט נשאל את השאלות, כי יש שאלות שצריכות להישאל, ולצורך העניין, זה איוב קרא, אם העציץ ירצה לשתות, אז יש גם לו. שאלות שלנו, הן תהיינה אותן שאלות לאיוב קרא, ואני די בטוח שגם התשובות תהיינה באותה איכות. ערב טוב, השר איוב קרא. מאז תחילת השבוע, כשפורסם המינוי שלך, כולם אומרים שבעצם זאת הדרך של ביבי לשלוט דרכך במשרד התקשורת, בניגוד לפסיקת בג"ץ. אתה לא מפחד להיות עציץ של ביבי במשרד התקשורת? רגע. כי זה לא היה אמור להיות עציץ, זה היה אמור להיות איוב קרא, זה לא הפאנץ'. אתה לא מפחד להיות עציץ של ביבי במשרד התקשורת, במיוחד כשאתה מביא איתך כל כך הרבה כבשים. אני באופן אישי, בתור לוחמת זכויות בעלי חיים, רציתי להודות לך שבאמת ברגע האחרון נמנעת מלשחוט 68 כבשים לרגל המינוי שלך כשר ללא תיק. האם עכשיו לרגל המינוי שלך כשר אתה מתכוון לשחוט תאגיד? סליחה, כבוד השר, אל תתחמק. כבוד השר, פה, העיניים שלי כאן. תסתכל לי לכאן, כבוד השר.
יש בשוק התקשורת בעיה של בעלות צולבת, אתה כמובן יודע, הבעלים של בזק הוא גם הבעלים של יס, והוא גם של הבעלים של פלאפון ושל וואלה. אתה מתכוון לטפל בזה, או שהבעלים שלך מתכוון לטפל בזה? סיפרת על הנשק הסודי של ישראל, רובוטים שמופעלים מרחוק ויודעים לחסל סכנות בלי לסכן את מי שמפעיל אותם. אתה חושב שמשם ביבי קיבל את הרעיון לשלוח מישהו אחר במקומו ולחטוף את כל האש במשרד התקשורת? כבוד השר, כמה מים אתה לוקח? מה עמדתך בשאלות הבוערות שתצטרך לעסוק בהן כשר התקשורת? אתה מתכוון לאשר את ההפרדה המבנית בבזק? מה דעתך בעניין יישום דור פילבר? ואם מריצים קדימה את ערוץ ההיסטוריה, האם רואים את העתיד? אדוני השר, אתה לא חושב שתחזור יום אחד הביתה וימלאו אותך בכבס עכשיו כשאתה עלה תאנה? בתור מי שהתמנה עכשיו לשר התקשורת, אני רוצה להבין באיזה סוג תקשורת בדיוק אתה מתמחה. אתה מבין באינטרנט פס רחב, בדיגיטציה, ב-HD, או שאתה פשוט יודע לקרוא ולפענח את האשן שעולה מסערה? שבוע הבא לשים רק את איוב קרא וחמישה הציצים פה. ושיענה על הכל. יהיה לו זמן להתעונק. לא יצטרך לערוך את התוכנית בעצמו. אדוני, אתה פרסמת הודעה שסיכנה את החיים של ישראלי שנמצא בידי דאעש. למה עשית את זה? מה, הבנת שבליכוד כבר לא תתקדם? עכשיו אתה מנסה לרוץ לנשיאות ארצות הברית? יש לי עוד שאלה, כבוד השר. כן, אתה שם, עם האדום. אתה מביא הרבה כבוד לעדה הדרוזית, לא הרבה יודעים, אבל אתה הדרוזי הראשון ששיחק בליגה הבכירה בכדורגל, בבני יהודה. אתה הדרוזי הראשון, כן, כפיים להציץ. רגע, אתה הראשון כשר עם תיק בממשלה, אתה הדרוזי הראשון שהדליף סודות מדינה בטוויטר, אתה הדרוזי הראשון שחשב שרעידות אדמה זה בגלל החלטות של האום, אולי לא כדאי להדביק לכל דבר את הדרוזי הראשון. מה אתה אומר? ועכשיו, שאלה שבדרך כלל היא לא מצחיקה, אבל אני חושב שבסיטואציה הנוכחית היא כן תצחיק. אדוני, לסיום, יש משהו שאתה רוצה לנצל את הבמה שלנו? תקשורת,